לידת שמואל הנביא, כתבה ריקי זקן. אלקנה אפרתי, איש מאר אפרים, לא היו שתי נשים. שם האחת חנה, שם השנית פנינה. נולדו ילדים לפנינה, וחנה הייתה עקרה. חנה בכתה. חנה הייתה עצובה. חנה מאוד התפללה שיהיו לה ילדים משלה. ניחם אלקנה את חנה, אמר, אלך שבלבבך יהיה רע, אני אוהב אותך וטוב לך מבנים עשרה. חנה מרת נפש, בכתה והתפללה לאל. ובעבור הימים נולד לה שמואל. אמרה חנה, כי מאל רחום ונדיב, שאילתיו. לנער זה התפללתי.